את יורדת למטה באיזשהו שלב של היום? למטה אני אביא לך את זה, כי אני אומרת הביתה. כן, כן, מה כן, אני למטה. ליד הכרטיס פה. איך אני קובעת איתו לבוקר? איך אני מחכה לי? רבקה אברזל נמצאת? הוא לא עונה לי, הוא לא זמין. שהזכרת לא ראיתי ממש. אוקיי, בסדר, אני אביא לך. אתה לא יודע להגיד לי את מי הוא שולח, איפה הוא פוגש אותי? אני חייבת לקבוע עם הבן אדם בבוקר. אז איך המשרד? אל תגיד לך בתוכן המילה אישרתי. תשאלי, כאילו מי שעובד איתו אישה פה למישהו. לא יודע לי שאת עושה בתוכן בתוכן. גם לא ראיתי את ה... היא אמרה יש תמונה אחורה, לא ראיתי, מה קדימה? אני לא יודע. למה? אני אומר, כאילו, אני לא יודע מה... שאת לא יודעת שאת עושה בתוכן. הייתי אומר לך. רעיון, תעלי מולי. למה? אני מול ברזלה, בן אדם שם עם טנדר... רגע, לא, הכנת הרכב בצורה מרגיזה, אז אמרתי אין אחד כן ואחד לא. למה זה לא? אז אני צריכה לדעת איך אני משיגה אותי. דודו. כן, פעם בה אני אעלה ואני אשאל. כן, אבל מי הוא דיבר? מה הוא דיבר והוא לא זמין? נו, תהיה בריא. כן, אני לא משיגה אותו. יאללה, ביי. אמרתי בדיוק עם רומן שם, ואתה נמצא בפינה, תלך. לבריאות. מה פתאום? מה שהוא יגיד? אם אני אגיד, הייתם אותך ככה. ביי. איפה אני אעשה אם אני עובדת טוב? אתה לוקח אותי לאופר דחוף. למי? לאופר. דחוף, לחתום על ה... שבוע, אחת לעשות את זה. הלך הביתה, 3. לא, אמרה